קטע שהיה מאוד ריגש אותי. הזדהיתי איתו בתור אבא, אני לא יודע אם כבר יש לו ילדים או שזה הראשון, זה קרה אותי. קטע עם האישה, אתה יודע, אתה נוסע ואתה שבת לחוץ, כי לא רק שדני באותו, אתה שומע מה הולך מאחורה, את כל התופת שמשתוללת. זו תמונה שאנחנו נחנך דורות של קבעים על גבורה עילאית, על אם יכולנו להיכנס למוחו של דני חיית, מפקד הצוות ועוד שני הקבעים שנמצאים איתו, אורי סמנדאי והמתנדב ואלעד ריבן, זיכרונם לברכה, הם יודעים שהם במצב לא טוב. הם נקלעו, ראו את האוטובוס, ופה נחתם גורלם. הם כמובן, הם יכלו לברוח. יש הרבה מאוד שאלות, גם המשפחות שואלים אותנו. הם יכלו לברוח, הם יכלו להציל את החיים שלהם. בצורה חד משמעית אנחנו עונים, כן, הם יכלו. אבל הם לא עושים את זה, כי זה לא מה שהם לומדים קבעים. ובטח קבעי, מפקד צוות דני חיית זיכרונו לברכה, שעומד מול אוטובוס בוער שבו יש כ-40 איש, הוא לא יגיד לצוות שלו, חבר'ה, תעלו, אנחנו נמלטים. מרטיבים את הכבאית ונמלטים, הם לא עשו את זה, כמובן, כי זה מה שחינכנו אותם. לא חינכנו אותם לתרחיש הזה כמובן, אבל זה משהו שנמצא ככה בקופסה האחורית של כל כבאי, שם את עצמו למען אחרים, ופה זה הייתה ברמה הגבוהה, ההירואית, שבכלל ניתן לתאר. לבד, לקח אנשים, התאמנו על חשבונם, קנו ציוד על חשבונם, הוביל את יחידת החילוץ הראשונה בארץ, ועכשיו כבר יש לנו 12 יחידות חילוץ כאלה, כולם ברוח הזו. מדהים, מדהים, מדהים. איש מדהים. זה יהיה, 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 זה יהיה,